תשמע, בוא נקרא לזה, זה היחידה של חיי, כאילו זה בנה אותי, זה ייצב אותי הכי הרבה בעולם, אבל כשאתה חושב על זה, ילד בן 18-19, למרות שרובנו היינו חבר'ה שהם כאילו אחרי מכינות, ישיבות, זה רוב האוכלוסייה כן. בכללי, ביחידות האלה. היום יש לי הסתכלות טיפה שונה על הדברים, אבל אתה בא נעול, אתה בא לעבוד. הרבה פעמים להיות נעול יכול לפצות על דברים אחרים, כאילו מאוד מאוד חשוב, ולא רק שתהיה חזק, מאוד חשוב שתהיה בעל אינטליגנציה, שתבחין כאילו, המרווח לטעויות הוא מאוד קצר. אתה עושה עבודה שהיא מאוד מאוד כירורגית, בתוך אוכלוסייה אזרחית, עם המון המון מחבלים באוכלוסייה האזרחית, אבל עדיין, אתה עושה דברים שהם מאוד מאוד ספציפיים, אנחנו השגרה שלנו, כאילו זאת העבודה שלנו, כאילו הייעוד של היחידה זה השגרה שלנו והיא קורית, כאילו זה דופק כמו שעון, יש מחבלים לכולם, כאילו זה כזה משפט שרץ, כאילו יש המון מה לעשות, אז השגרה היא עבודה מאוד רצופה, ובתוך כל פעילות יש את המשתנים שלה, הרבה פעמים זה דברים שעולים כאילו צריך להתארגן בכמה דקות או הקפצות, זוכר על המון המון דברים שהיו לנו, וזה לשנות את המוד הזה, כאילו זה כל פעם להחליף ולשנות את המוד, ובתוך הפעילות מאוד מאוד חשוב להיות נעול, אבל גם צריך המון מקום לשיקול דעת, וגם תמיד מלמדים אותנו, לעולם אל תגדל את המחבל הבא בבית. אני חושב שזה משפט שחקוק לי בראש. מעניין. מעניין. כן, מאוד מעניין. אני לא שמעתי את זה הרבה בכלל. תראה, אז זהו, זה חלק מהשירות ביחידה, אני חושב שהמורכבות היא, אני תמיד אומר שזה דעה לא פופולרית. אתה הרבה פעמים, אתה מגיע בתור כאילו לוחם, כן. ואתה מוציא מישהו מהמיטה שלו בלילה, בלי שאף אחד מרגיש, ואז נהיה בלגן. זה נקרא שלב של הפיכת קערה. אני יכול להיכנס לבית בשקט, להגיע לנקודה שאני צריך להגיע אליה, ואז הכל מתהפך. זה בדיוק הסוויץ'. כאילו הסוויץ' עוד קוראים לזה, ואז הסוויץ' האמיתי, של אוקיי, עכשיו זה המאני טיים, ובסוף אתה בעצם משפחות בבית. יש אמהות, יש ילדים, זו התמודדות שאף אחד לא מכין אותך אליה. נכון. זה משהו שהוא מורכב. הוא מורכב, זה כאילו דברים שהם מורכבים, ואני חושב שהרבה פעמים, מה זה הרבה פעמים? תמיד שאני חושב על זה, יש לי איזה נקודה, אתה מרגיש רגע איזה, שאתה נמצא בתוך בית של משפחה, ואתה תופס מחבל, כאילו, אתה יודע, ואני הכי בדעה של כאילו, אני עושה את מה שצריך לעשות, והקם להורגך, השכם להורגו, כאילו, אין לי שום הרורין על הדבר הזה, אבל בסוף אתה מגיע, ואתה אומר, יש לך איזו הקבלה לחיים שלך, אתה יודע, האמא בוכה, והילד, וזה כאילו, זה יוצר איזושהי תמונה, שאני תמיד אומר את זה, זה מרגיש לי שהרבה אנשים מתעורר אצלם אנטיגוניזם. כי הם מפחדים מזה. הם מפחדים מזה, אבל כשאתה פוגש את זה, זה שונה, כשאתה פוגש את זה המון פעמים, אתה כאילו אומר, וואו, אם אני הייתי פלסטינאי, הוא מרגיש את מה שאני מרגיש, כאילו, הוא כביכול רוצה להילחם למען המדינה שלו, אז או שהוא עושה את זה בצורה מחורבנת, והוא רוצח אזרחים סתם, ואתה יודע, אין לי שום הצדקה על הזה שלו, והוא צריך למות, אבל אתה אומר כאילו, הוא ממש בטוח בדרך שלו, ואני כאילו בבית של המשפחה שלו, זה דברים שאני מרגיש אותי ספציפית הם ליוו. היה לך יותר קשה בהמשך? לעשות את זה הרבה פעמים? אני חושב שזה לא מגיע לי שם. זה לא היה לך קשה? לא, כן, זה לא היה לי קשה וזה גם לא מגיע לי שם. זה דברים שאתה מגיע לך אחרי. אוקיי. בגלל זה אני אומר, כשאני שם אני לא חושב על זה. אני עושה את העבודה שלי, ואני הכי מקצוען בעבודה שלי. העבודה שלי זה להיות לוחם ביחידת דובדבן, ואני עושה את הדברים שלי הכי טוב שיש. עם הכי הרבה פחות, בוא נקרא לזה נזק אגמי, כאילו מסביב. יש אווירה של מקצוענות, אין אווירה של, אתה יודע, של דווקא, וכאילו לעשות, כאילו, אתה יודע. כן. הרבה פעילויות, אתה מגיע עם שוקולד בכיס, או משהו כזה, נשק, אקדח, כאילו זה, ויש לי גם סוכריה בכיס, שוקולד בכיס, כדי להרגיע, בתוך מחשבה של לדעת לארגן את הבית בסוף, כי בסוף אני גם צריך לצאת, ואני רוצה לעשות את זה בצורה הכי נקייה שיש, כי בשנייה כל הממפי נדלק,
נכון. היו הרבה פעילויות שהסתבכו. אני מגדיר הסתבכות אנחנו יוצאים מהבית עם השבוי, עם הבחור שלנו, עם הג'וני, מגיעים החוצה, ושם כל הכפר ער עלינו. בדוק, וחוטפים. מלא, המון, מלא. המון, כן. ברמה של כאילו, אנחנו יודעים... תראה, שזה מהרגע שקורה. שאתה הופך כהערה, אני חושב שמבחינתנו, זה יותר נורא שזה יקרה לנו באל היעד. אבל מה שקורה אחרי, כאילו, אתה יודע, זה לדוגמה, הנקודות האלה, לעולם אני לא חושב שאני אחווה איזשהו ריגוש או אדרנלין, כמו בנקודה הזאת, כאילו לפעמים זה החלום שלי, כאילו רגע לחזור לאותה נקודה של גם תחושת שליחות, וגם בתחושת אדרנלין. יש משהו בלהילחם, כאילו שאנשים לא יבינו את זה. יש משהו בלהילחם, בלעשות פעילות, בתחושות שאתה מרגיש, אתה יודע, אני מדבר על עצמי, כן? יכול להיות שאנשים, גם אצלי בצוות, יחוו תחושות שונות. יש בזה ריגוש ואדרנלין, אני לא יכול להשוות אותו לשום דבר אחר בחיים. תמיד הזיקה הזאת, ואחרי זה גם נדבר על איפה זה פוגש אותך בחיים, כי אני עושה את הדבר הזה, וכל הכפר מתהפך עליי, ויורים עליי, ובקבוקי תבערה, ואבנים, ויריות, זה, אני מסיים, ואני יכול באותו יום לחזור הביתה. כאילו, ואז אני פשוט בעולם. נכון. אדם מן השורה.